רשות הדינים, רשות הרעים, רשות הציבור, הקו הקדוש. עומדים כמה ימים לפני פורים. ונכפה עלינו פה הפעם שלישית. נכפתה עלינו הזכות הזאת, זה זכות אומנם, אבל זכות לא קלה, כן? שלוש פעמים בשנה היה עקוד זכור חי למקום אשר יבחר, כן? בפעם שלישית בשנה ברוך השם, אני מקווה שלא יהיה פעם רביעית, מקווה שכבר תהיה הכרעה וטובה, שכוח התורה ינצח, בעזרת השם. וניסן יגאלו, ניסן עתידי יגאלו, בעזרת השם. אבל עומדים לפני פורים. ויש מצווה, המצווה של פורים, מצוות מחיית עמלק. זכור אותה שעשה לך עמלק, אחת מעשר זכיות שחייב עדיין לזכור בכל יום, זה מצוות מחיית עמלק. לפחות את מוחות ימחה, את זכר עמלק מתחת השמיים לא תשכח. מה כל כך, כל כך השנאה של הקדוש ברוך הוא לעמלק? יש פה איזה משמר כזה. מה השנאה? מה השנאה הגדולה של הקדוש ברוך הוא לעמלק? למה כל כך שנאה יש לקדוש ברוך הוא? כי יד על כסייה, מלחמה לשם בעמלק מדור דור. אומר רש"י, אין השם שלם ואין הכיסא שלם. אין השם שלם ואין הכיסא שלם עד שלא ימחה שמו של עמלק מן העולם. יד על כסייה, היד מונח על הכיסא, על האלף של הכיסא, לא שלם הכיסא, והוווקה לא שלם, יה, הוווקה לא שלם, מלחמה לשם בעמלק מדור דור. מה המלחמה הגדולה? מה כל כך השנאה? למה לא מותחה ופעיל כל כך שנאה גדולה? למה דווקא לעמלק? מה מיוחד לעמלק? שאלה. שאלה כשמו. בואו ננסה להבין את זה לאט לאט, ומזה גם נלמד את התובנות של מה המצווה שלנו היום לעשות. יחד נחבר את זה. הגמרא אומרת, אולי עוד שאלה קטנה. אנחנו רואים בפיוט, בראש שנה וכיפור, ספרי חיים וספרי מתים לפניך נפתחים. מה קשור לספרי מתים? ספרי חיים אני מבין. כולנו עומדים לדין, ראש השנה, אנחנו לא יודעים, אף אחד לא יודע, כן? רק לחיים טובים. אבל אותו יום, כל אדם על כף מאזניים. לאיפה להכריע, לאיזה כיוון. אבל ספרי מתים, אדם שכבר נפטר, יכול להיות שנה ושנתיים, יכול להיות גם 20 שנה, לא כתוב איזה מתים, מתים של השנה האחרונה, או מתים של לפני שנתיים, יכול להיות גם מתים של לפני 100 שנה, גם כל המתים עומדים ספרי מפתחים. למה התפתחו? מה עשינו? אנחנו כבר גמרנו את הדין, עברנו אותו, יושבים בישיבה של מעלה, מה עכשיו? בשביל מה לחזור עוד פעם לדין? בשביל מה ספרי מתים לפניך נפתחים? יש גמרא במסכת חגיגה, גמרא מאוד מיוחדת, אבל צריך להבין אותה. הגמרא אומרת ככה, הגמרא אומרת, נקרא לכם אולי את הלשון של הגמרא, בואו נקרא אותה מבפנים. הגמרא אומרת ככה, הגמרא אומרת, גם את זה לעומת זה, עשה האלוקים. אומרת הגמרא, ברא צדיקים, ברא רשעים. הקדוש ברוך הוא ברא צדיקים וברא רשעים. ברא גן עדן, ברא גיהנום. הקדוש ברוך הוא ברא צדיקים וברא רשעים. ברא גן עדן וברא גיהנום. אומרת הגמרא, זכר
כל אחד ואחד יש לו שני חלקים. אחד בגן עדן ואחד בגיהינום. זכה צדיק, נטל חלקו וחלק חברו בגן עדן. מתחייב רשע, נטל חלקו וחלק חברו בגיהינום. שמעתם? אז כל אחד ואחד יש לו שני מושבים. אחד בגן עדן, אחד בגיהינום. אם הוא זכה, אז הוא לא לקח רק את המושב שלו בגן עדן, גם של החבר שלו. ואם מתחייב חס ושלום, אז הוא לא לקח רק את המושב שלו בגיהינום, לקח גם את המושב של החבר שלו. זה עולם האמת? מדובר פה על העולם הבא. גן עדן, גיהינום. למה צדיק לוקח את החלק גם של החבר שלו? בתור מה? זה חלק של החבר שלך. למה אתה לוקח ממנו את זה? וכן להפך. וכן להפך. למה הרשע התחייב גם על החבר שלו? אני עשיתי את העבירה, יגיד אותו רשע. מה אני עשיתי? אני מתחייב. אבל התחייב מעבר למה שעשיתי? למה נתחייב מעבר למה שעשיתי? שאלה קשה מאוד. למה נתחייב מעבר למה שעשיתי? למה נתחייב להם מעבר למה שעשיתי? זכה נותן חלקו וחלק חברו בגן עדן. לא זכה נותן חלקו וחלק חברו בגיהינום. למה? זה עולם האמת. מה שעשיתי, לטוב ולמוטב, זה תיתן לי שכר. מעבר לזה לא. למה אני אקבל יותר? שאלה. יש גמרא במסכת חגיגה. הגמרא מספרת, אולי נקדים כדי להבין את הגמרא, שאול המלך, אחרי שהרג את נובר הכהנים, כולל את הכהן הגדול אחימלך, והטהרות הגדולה, כן? והפלישתים עלו ללחם בו. והוא ידע שזה קרב חייו. זה עלול להיגמר בזה שהוא נופל במלחמה. אבל הוא צריך לדעת, האם הוא ינצח במלחמה, לא ינצח, הוא נופל במלחמה, לא נופל. אם הוא נופל, הוא לא רוצה ליפול בידי הפלישתים, אלא כדי שלא יהרג ביד פלישתי, אז שהוא ייפול על החרב וכולי כמו שהיה. מה עושים? הולך להורים ותומים. אבל לא עונה. ההורים ותומים עונה לו תמיד. הפעם לא עונה. ריבונו של עולם, תענה לי, אני לא יודע מה לעשות. לא עונה. תענה, לא עונה. למה? אתה הרגת את הכהנים. אתה הרגת גם את הכהן הגדול. איך אתה רוצה להשתמש בהורים ותומים כשאתה בעצם לא שייך. זה ניגוד. אתה בעצם הרגת את הכהנים. אתה רוצה שאני אענה לך את ידי הורים ותומים? לא שייך. לא עונה לו הקדוש ברוך הוא. בלית ברירה, פונה שאול המלך, עכשיו שמואל הנביא כבר נפטר. אין לו את מי לשאול. אז הורים ותומים הוא חסום. שמואל הנביא לא קיים. נפטר יחסית בגיל צעיר 52, למה? משום שלא רצה לראות שמעשי ידיו בטלים בחייו. אז ויהי כי זקן שמואל, הקפיץ עליו הקדוש ברוך הוא את זקנה, ונפטר. מה עושים? בלית ברירה הולך שאול ומתחפש. הוא מתחפש לאחד האדם והולך לבעלת אוב כדי לשאול אותה. זה אסור לשאול את זה. אוב אידיוני. אבל אין ברירה. הוא כרגע נמצא במצב של חוסר אונים. הקדוש ברוך הוא לא עונה לו. אז הוא חייב לדעת מה עושים מחר. אז הוא הולך לבעלת אוב בתור מחופש, כי אם הוא ילך אליה בתור מלך, היא תגיד לו מה פתאום, אני לא עושה, היא יודעת שהמלך ישמיד את כל בעלי האוב, ואם היא יודעת שהיא בעלת אוב, הוא לא ישאיר אותה חיה, אז היא, אבל הוא יתחפש, והוא בא אליה. אומר לה, תעלי לי, בבקשה, אם אפשר, שמואל בן חנה, אני צריך אותו שיעלה. אומר, בסדר, בן אדם פשוט. משלם לה, הכל בסדר, שמואל בן חנה, והנה עולה. אבל אומר הנביא,
אומר הנביא דבר נפלא. אומר הנביא, הזדעזעה אותה בעלת אוב. אותה בעלת אוב הזדעזעה מאוד. למה? כי ראתה אלוהים עולים מן הארץ. לא ראתה רק את שמואל עולה, ראתה שניים עולים. שואלת הגמרא, מה שניים? אבל הזמנתי את שמואל. למה שמואל עלה עם עוד מישהו? אומרת הגמרא, שמואל פחד שהוא עומד לדין. אומרת הגמרא, ויאמר שמואל אל שאול, למה הרגזתני לעלות אותי? אומרת הגמרא, למה הרגזתני לעלות אותי? שהיה מתיירא מן הדין, אמר דילמה חז שלום לדינה מתבאנה. אולי אני נקרא עכשיו לדין. הלך מהר והביא איתו את משה רבנו כדי שיעיד עליו שקיים את כל התורה כולה. הוא לא קם תכף, הוא הלך קודם לקברו של משה, העיר אותו, בוא איתי, תופס אותו ביד, בוא נעלה עכשיו ביחד שנינו. למה? נראה לי שקוראים לי לבוא לדין. הוא לא ידע ששאול קורא לו ובעלת אוב מאירה אותו, אלא הוא חשב שהוא נקרא לדין. מהר לקח את משה כדי שיעיד עליו. אז אגב, למה דווקא משה? יש אברהם, יצחק, יעקב, מה היה דווקא משה רבנו? ראיתי פירוש נפלא, בלי קשר למה שאנחנו מדברים, אבל רעיון נפלא מאוד. בדק שמואל את עצמו ומצא שאין עבירה בידו. 52 שנה בן אדם חי בעולם הזה, ואפילו עבירה אחת הוא לא מוצא בעצמו. עבירה אחת הוא לא מוצא. הכל בסדר. אז אני לא צריך את משה. אני יכול לעלות לבד. אין לי בעיה. אבל הוא נזכר משהו. רק שנייה. בגיל שנתיים אבל היה לי משהו. מה היה בגיל שנתיים? הגמרא אומרת מסכת ברכות שכתוב שמה כשאלי הכהן חיפש שוחט, שאימא שלו העלתה אותו לבית השם עד עולם, שאימא שלו בן שנתיים העלתה אותו למשכן שילה, אז אלי הכהן מחפש שוחט ובא אליו שמואל הנביא, ילד קטן בן שנתיים, אומר לו, כבוד אלי, לא צריך שוחט, בשביל מה אתה מחפש שוחט? הוא אומר, לא, אני אחפש שוחט כהן. לא צריך שוחט כהן. אומר לו, למה? הוא אומר, כתוב, והקריבו בני אהרון הכהנים. לא כתוב, ושחטו בני אהרון הכהנים. שחיטה כשרה בזר. אתה לא חייב לחפש כהן שוחט. אתה יכול גם לשחוט, אתה יכול למצוא גם מישהו שאינו כהן שגם ישחט. יש שם דין ודברים, מה וכי העדי לא ידע את זה, אלא הוויכוח ביניהם אם יזריזו את זה עיקר או ידעו, בכל אופן, אבל הורה הלכה בפני רבו. הורה הלכה בפני רבו, אומר אלי הכהן לאמו, מורה הלכה בפני רבו חייב מיתה. הילד הזה חס ושלום לא יכול לגדול, כי הוא חייב מיתה. אז תראי, הוא ילך חס ושלום, ואני אביא לך ילד יותר טוב ממנו. אומרת לו אמו, לא, אל הנער הזה התפללתי. אני האישה ניצבת עמך בזה. אל הנער הזה התפללתי, דווקא אותו אני רוצה, לא מישהו אחר. למה? כי זה נער של תפילות, אומר אף שח. זה נער שהשקעתי בו 19 שנים של תפילות עד שהוא הגיע. זה נער מיוחד. זה נער מובנה כבר לעבודת השם. מה אתה תביא לי עכשיו? בדרך נס איזה מישהו? לא, אני רוצה אותו דווקא הוא. בודק שמואל את עצמו ומוצא, עבירה אחת יש לי. איזה עבירה? מורה הלכה בפני רבו. מה עושים? מורה הלכה בפני רבו. הולך ומביא את משה. מה משה יכול לעזור לך? משה יכול לעזור. משה, בפרשת בעלותך, יש שניים
בשמם אלדד ומדד מתנבאים במחנה. שני אנשים, יש 70 זקנים, ונוספו עליהם עוד שניים שהם בעצם מתנבאים במחנה. מה זה מתנבאים במחנה? ראשי תיבות אומר שם הברטורים, משה תנוח נפשו בגן אלוקים, יהושע מכניס, זה ראשי תיבות שמתנבאים. כלומר, משה אבנו לא ייכנס לארץ ישראל, משה אבנו יישאר בארץ, יהיה בחוץ לארץ, ומי שיכניס את עם ישראל זה יהושע בן נון. יהושע בן נון יכניס. וירוץ הנער, מי זה הנער גרשום? זה הבן של משה. שומע פה שני מכות, שני בעיות הוא שומע שעושים לו זרזוע. א', שאבא שלו לא יכניס את עם ישראל, ב', שלא הוא היורש. אבא שלי, אבא שלו כביכול ימות, והוא לא היורש. וירוץ אל משה, הוא רץ מהר אל משה, ואז יהושע גם אומר למשה, אדוני משה כלאם, תראה איך הם מתנבאים בפניך, איך הם אומרים דברים שאסור להם לומר את זה, כביכול הם חטאו. למה? כי זה לא נבואה שנאמרה להיאמר, זה לא לאמור. קיבלו נבואה, תשאירו את זה אצלכם, אסור לכם להוציא את זה החוצה. לכן אגב, אומר הבן איש חי, בבן ילדה החכם יוסף חיים, מה אומר? הגמרא מספרת מסכת חגיגה, דף לפני שאנחנו מדברים, דף ה', או דף ג', סליחה, הגמרא אומרת שאנו תרי אילמה, היו שני אילמים, שהיו לומדים אצל רבנו הקדוש. היו באים כל יום לשמוע שיעור. שניים יושבים מולו, לא יכולים לדבר, הרב מדבר, עושים ככה. עכשיו הוא אומר את הגמרא, לא ידעו אם הם מבינים, לא מבינים, כן יודעים, לא יודעים, מה הם יודעים, שום דבר. אומרת הגמרא, ביי רבי רחמיה עליו, רבנו הקדוש ביקש עליהם רחמים. אומרת הגמרא, והתרפאו, והתעשו, והתרפאו, והתברך שידעו את כל מה שרבנו הקדוש לימד, הכל בעל פה. הכל למדו בעל פה. איזה חוכמה הייתה להם. אומר רבנו ידע, אתם יודעים מי זה שני האנשים האלה? מביא בשם הרי הקדוש. אילמה זה היה אלדד ומדד. בגלל ששם הם חטאו בדיבור, נסגר להם פה הפה. עד שבא רבנו הקדוש וביקש עליהם רחמים. הוא אומר, ואילמה זה ראשי תיבות, אלדד ומדד. זה אילמה. הוא אומר, אז כביכול הם חטאו שדיברו. מה משה רבנו אומר? מה הוא עונה ליהושע? מה עונה לגרשום? ומי ייתן כל עם השם לוויים כי ייתן השם את רוחה עליהם? אז מה שיתנבאו, שיגידו מה שהם רוצים, עד הבא, שכולם יהיו נביאים. אין לי בעיה עם זה. הולך שמואל, תופס את משה ביד, מעלה אותו. בוא אתה תעיד שאתה לא התרגזת, שלא הקפדת כשהורו הלכה בפניך, כששניים התנבאו ואמרו הנבואה, אף על פי שהיא לא נוחה לך. אמרת, מי ייתן כל עם השם לוויים? למה לא? שיתנבאו. טוב, אז בואי תעיד אותי, תעיד עליי, שמה? שלא צריך להקפיד כשמורה הלכה בפני רבו. לקח אותו. אבל מה אתה מביא אותו? בשביל מה אתה מביא את משה רבנו? אתה כבר עברת את הדין. שמואל הנביא כבר שוכן בקבר זמן, עבר את הדין שלו. בשביל מה אתה חושב? דילמה לדינה מתבעינה. מה אתה מפחד שיתבעו אותך לדין? איזה דין יהיה לך עכשיו? כבר סיימת את הדין ממזמן. איזה דין יהיה לך? נגמר כבר על הדין. נגמר הדין, אבל נגמר כבר הדין. אז מה אתה הולך עכשיו להביא? דין מעלה דינה מתבעינה. אולי אני איתבע על הדין. מה, לא היה לך דין על עכשיו? נגמר הדין. אז מה הבעיה עכשיו? אז מה, עכשיו אנחנו בונים, בכוונה בונים פה בניין אחר בניין, לבנה אחר לבנה, להגיע לתירוץ הנפלא. והעניין הוא נפלא ביותר, מה שאמרנו, רבותיי, אמרנו, האדם
בעולם הזה הוא לא מתחייב, הוא לא מזוכה רק על מה שהוא עשה. האדם בעולם הזה הוא מזוכה גם אם החבר שלו ראה אותו שהוא עשה את המצווה, גם אם הוא השפיע על החבר שלו לעשות את המצווה, גם אם החבר שלו למד ממנו לעשות את המצווה, גם אם הוא פתח בית כנסת והרבה אנשים באים להתפלל ובזכותו, גם את השכר שלהם הוא יקבל. למה? אבל זה שכר שלנו, אתם לא יחסר לכם, אל תדאגו. אבל אני אקבל את השכר גם של הסובבים. למה? כי אתה גרמת להם שיבואו להתפלל, כי אתה גרמת להם שיבואו ללמוד, כי אתה גרמת להם שיחזרו בתשובה, כי אתה זיכית את הרבים. אם זיכית את הרבים, אז זכות הרבים תלויה בך, אתה תקבל גם את החלק שלהם, לא יחסר להם, הקדוש ברוך הוא יש מספיק לתת. אבל תקבל אתה חלק כפול. למה? בגלל שזיכית אותם. וכן להפך, וכן להפך, רחמנא ליצלן, שמצילנו אדם שמחטיא את הרבים, אדם שעושה דברים של להחטיא את הרבים, אדם שפותח דברים לא טובים, אדם שרחמנא ליצלן עובר לעבירות ומושך את האחרים אחריו שיבואו, אדם שהוא אישיות וכשרואים אותו שהוא עובר עבירה הרבה רצים אחריו, האדם הזה גם יחוב בחלק של האחרים בגן עדן, בגיהנום. ברא צדיקים, ברא רשעים, ברא גן עדן, ברא גיהנום. הקדוש ברוך הוא ברא צדיקים, ברא רשעים, ברא גן עדן, ברא גיהנום. זכה. אם האדם זיכר את עצמו, ולא רק זיכר את עצמו, אלא גם זיכה אחרים, זכה וזיכה, אז נוטל חלקו וחלק חברו בגן עדן. למה החלק של החבר שלו? זה עולם האמת. למה לקחת גם את של החבר? כי בזכותך החבר בא להתפלל, כי בזכותך החבר חזר בתשובה, כי בזכותך החבר בא ללמוד תורה, כי בזכותך החבר בא להצביע למען התורה, אז כל התורה שיעשו בהמשך כל השנים הבאות זה זכות שלך, זה זכות של החבר שלך שנזכרת לזכותך, כי אתה לקחת אותו להצביע, כי אתה לקחת אותו ואתה החזרת אותו, אז נותן חלקו וחלק חברו בגן עדן. אבל חד ושלום להפך, נותן חלקו וחלק חברו, לא זכה, נותן את החלק במקום השני, במקום הלא טוב. למה? כי השפעת, כי ההשפעה שלך עבדה, ההשפעה שלך עבדה והפילה אותו. כמה אדם צריך לחשוב פעמיים לפני שהוא עושה מעשה? גם אם חד ושלום נפלת, אבל תיזהר שלא יהיה בגדר חילול השם. נפלת, בסדר, תיזהר מחילול השם. אבל סיפרתי סיפור אישי שהייתי, אספר לכם סיפור מאוד מעניין. זה היה לפני בערך לפחות 20 שנה. אנחנו היינו, עשינו ועושים כל שנה הילולה לזכר הצדיק מעננה, זכותו הגדול עלינו, בן יצחק הכהן אוברמן, שפטירתו ביהודים בבית הבית. נפטר לפני 43 שנה, תשל"ז, ובזמנו היינו עושים את זה באלפים. לפני כ-15 שנה כבר הופסק, למה? כי אנחנו עושים את זה יותר מצומצם עם התורמים של הישיבה. אבל היינו עושים בזמנו לפני שנים אלפים. כמובן שצריך אישור משטרה, למעלות אולמות וכו' וכו', זה היה צריך אישור, המשטרה נותנת לך אישור בתנאי שיהיה הבטחה, תזמין חברה, צריך גם מאבטחים יעמדו במקום זה, במקום זה, במקום זה, ומעליהם יהיה ראש המפקדים כזה, ראש המאבטחים, חוצה. מה שאמרנו עשינו, מה שאמרו עשינו. טוב, ערב ההילולה, 8 מתחילה ההילולה, אני חצי שעה שעה לפני כן בא לראות שהכל בסדר, בעזרת השם, שאפשר, הכל מוכן. אני מגיע
לכניסה לאולם, ואני רואה מאבטח עומד בשער. אני אומר לו, מחילה, אני רוצה להיכנס. הוא אומר, אתה לא נכנס. אמרתי לו, אוזן, אני נכנס. אני בא לאירוע. אתה לא בא לאירוע, אתה לא תיכנס. זה הזכיר לי את הסיפור של כבד לב פרעה. אתם זוכרים? אומר המדרש, כמו האריה שיצא לחופשה שם, אומר, מי ישים בשער? ישים את החמור. כן? הבעיה שהחמור, גם כשהאריה חזר מהחופשה, אתה לא נכנס. מה זה לא נכנס? אני האריה. אבל לא, אתה לא תיכנס. החלטתי, שמו אותי פה ואתה לא תיכנס. אמרתי לו, תשמע, אני מבקש להיכנס. אתה לא נכנס, אתה מבין? אמרתי לו, תגיד, אתה מהחברה הזה וזה? אומר, אני מחברה של עצמי. אני החלטתי, אני עומד פה, ואף אחד לא ייכנס. אני מרים טלפון לרב מאבטחים, אני אומר לו, תשמע, יש פה בעיה, אני לא יכול להיכנס. תוך שתי דקות רץ החוצה, הוא אומר לו, מי שמך? אומר, אני החלטתי, אני עומד פה, אני מאבטח. של האירועיים בערב. אמרו לו, אתה רוצה לעשות לי פה ש... אמרו לו, אבל אני פה. תפס אותם לאוזניים, שתי בעיטות, מעיף אותו, תלך מפה. פותח את השער, נכנס, הכל בסדר. טוב, עובר איזה זמן, הוא בא לאולם. עוד פעם החכם הזה, בא אליי, אני מאבטח היום פה, אמרתי אותו, אני לא הזמנתי אותך, יש פה חברה, גש לבן אדם, דבר איתו, לא, אתה לא בעל דברים שלי. הוא עוד פעם בא, זורק אותו. טוב, חשבתי נגמר הסיפור, ברוך השם, אני בשקט. האירוע נגמר בשלוש וחצי, ארבע לפנות בוקר. הבן אדם בא. כבודו, תשלום. יש פה משבע בערב עד ארבע בבוקר, יש לך כך וכך שעות. 500 שקל, 600, 700, בבקשה. אמרתי לו, אתה לא, תעזור אותי אולי. לא רוצה לעזור, הוא אומר, אדוני, תשלם. אמרתי לו, אני לא ש... קיצור, עוד פעם אני קורא לה, הוא, תקלך מפה. הלך, בואו, חשב, עזר אותנו. שכחתי ממנו. אבל לא להרבה זמן. לשבועיים. אחרי שבועיים אני פותח את התיבת דואר, בית המשפט לעבודה, רחוב שוקן בתל אביב, תביעה. תביעה. פלוני נגד... הרב זה וזה, הרב מברכת יצחק ברעננה, העביד אותי כך וכך שעות, הייתי מאבטח, יש לי ראיות, נא, לא שילם, עננה שכר, עוגמת נפש, מה הוסיף שם? איבוד יום עבודה, איבד לך, אני איבדתי לך, אתה איבדת על עצמך, וגם איבוד של יום של עבודה שהיום שאני בא למשפט, יחד, הכניסי שם איזה 1,500-2,000 שקל, חבוד, שלם. יום זה וזה, בשעה 8 בבוקר. אין לי בעיה. הלכתי מהר לחברה, הוצאתי טופס, יש עובדים על 1, 2, 3, 4, אלה שכרתי אותם, וכולי וכולי, צילומים, הכל, הכל עובד. בטוח בעצמי, אין לי בעיה, קלסר ביד. פעלתי, אני זוכר, שהרי בנצח המה בתל אביב, מיד שמע לך בית המשפט, 8 בבוקר אני יושב. טוב, היה איזה דיון קצר לפנינו, נכנס השופט, שופט עם כיפה סרוגה. כיפה סרוגה קטנה, יושב. נגמר הדיון הראשון, כן, הדיון הבא, ארוכה. כן, זה אני, אדוני. טוב, הוא יורד מהר מה אתה? אומר, אני תובע. הוא עומד הבא לתובע. עכשיו, עוד הספקתי אפילו לקום להבין מה שקורה, התחיל לצעוק. הדתיים, גנבים. ככה. עכשיו, זה הפתיעה. תגיד מה קורה, תגיד יש לי תביעה, הרב הזה, אתם יודעים? עכשיו השופט ראה שאני נעמתי, אומר לו תשתוק, אומר לו תשתוק, הוא שותק, הוא מתקרב למיקרופון, אומר לי, אתה הרב? אמרתי לו כן. הוא אומר לי שלוש מילים ביידיש, מי שמבין, חיים יבין אותי. אני ממזלי, לפני שהלכתי לישיבה גדולה, שכרתי אברך שילמד איתי חודשיים. החרוש איתי על למה כי בישיבה גדולה היה שיעורים ביידיש. כדי להבין אותם, לפחות להבין אפילו לא לדבר, והבנתי למזלי. הוא ניגש למיקרופון השופט ואומר לי שלוש מילים. סיפסט נישט.
במרוקאית זה, זה לא מתאים. זה לא מתאים. זה לא מתאים. אני קלטתי אותו, אמרתי לו, אדוני השופט, אני יוצא החוצה, תשלח אותו אליי. ויצאתי מהאולם. הוא בא לצעוק את פעם, לא. תשתוק, צא החוצה, תסתדר איתו בחוץ. אדוני, אומר לו, אני לא רוצה לשמוע אותך, לך אליו, תחזור אחרי זה. יצא אליי החוצה, הוצאתי 700 שקל מהכיס. אמרתי לו, אתה רוצה את זה? תבטל את התביעה, תקבל את הכסף. הוא היה אמור, פתאום אני מוכן לשלם. אני הבנתי את השופט. השופט יושב פה, רואה בן אדם, אני לא, סליחה על הביטוי, אני לא יודע איך לבטאת אותו, איזה תת אדם, עומד לך ליד הזה, בלי כיפה, בלי כלום, סתם נראה כמו דמי מאושר כזה, ומתחיל לצעוק, גנבים, הם גנבים, גנבים. ועומד פה יהודי, לא שאני מיוחד, אבל עומד פה איזה רב, עומד מהצד, הוא כבר רואה את הפנים, הוא מבין מה, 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 איך אומרים, לא, איך אומרים, זה לא נבדוק אחד מול השני. איך אתה מעמיד אחד מול השני, לא הולך, לא? הוא אומר לי, זה לא מתאים. האולם פה מלא, הוא אומר לי. זה המילים שהוא רוצה לומר לי. הרבה אנשים פה יתפסו על זה טרנד. יגידו, תסתכל את הגנבים האלה. תראה את הדתיים. זה שלומדים תורה. מי אמר לכם? מי אמר לכם שהוא אשם? אולי הוא לא אשם. מי אמר לך? היה משפט כבר? אבל אתם יודעים, התקשורת כבר חרצה את הדין. כן, בטח. תמיד הם גונבים. זה לא פעם אחת. הם תמיד הולכים לעתינים של המדינה ושואבים רק. מה שעכשיו הפסיקו לנו בחודשים האחרונים. מאבריחים שאוכלים, שאוכלים את המינימום שבמינימום. שהוא הולך למכולת והוא שואל, האם אני אקנה חצי לחם או לחם שלם? האם אני אקנה שתי שמנת לעשה ילדים או שמנת אחת? והפסיקו להם חצי מהמשכורת עכשיו. לאוניברסיטה לא יפסיקו. אבל הם הגנבים. הם אוכלים את הלשת של המדינה. הוא אומר לי, זה לא מתאים. לא שווה כל הון שבעולם בשביל תמונה כזאת. כדאי לך לשלם. שלם, תעשה טובה. אמרתי לו, קח את הכסף, כנס לשופט, תגיד לו, סגור את התיק, ותצא אליי עם תיק סגור. הלך, סגר את התיק, נגמר הכל, אני נכנס, מכניס את הראש שלי, אני אומר לשופט, הוא אומר לי, תודה רבה שהבנת אותי, שופט. תודה רבה שהבנת אותי, אומר לי. הבנת אותי בשני מילים. זה לא מתאים. זה לא מתאים, זה לא תמונה. שרואים רב עומד, ועומד מולו איזה... אל תתנו לי להתבטא באיזה מילה ככה. עומד מולו אחד כזה, וצועק, מה קשור הדתי, מה קשור הגנבים? תגיד, אני עבדתי, ואני אגיד לו עבדת. ונתווכח, וזהו, נגמר את הסיפור. לא, אל תעמוד מולו, זה לא מתאים. זה לא בן אדם בכלל. למה הוא הבין את זה ואני לא? אומרים שמישהו במסגרת לא רואה את התמונה. אני עכשיו קובע מסגרת בקיר. אני לא יכול לראות אם התמונה ישרה או לא. אני קורא, משה, אתה בסוף שלך, תגיד לי, זה ישר או לא? ימינה, שמאלה, כן, עכשיו ישר. מה קרה עכשיו, עכשיו לא ראיתי? למה אני קבעתי את התמונה? נכון, אבל אני נמצא במסגרת. אז אני נמצא בלהט העניינים, אני באתי מצד ישיבה, אני באתי מצד המוסדות, אתה לא יכול לגזול אותם. ואני מחובתי לדאוג. אבל השופט מהצד מסתכל, אומר לי, אתה לא רואה את התמונה שאני רואה. אני רואה פה תמונה לא טובה. בן אדם מתחיל לצעוק ותובע רב, לא ילך. תעצור, תעצור. תעשה לי טובה, תתפשר איתו, תשלם אפילו מהכיס שלך. רק תגמור, שהתמונה הזאת לא תראה פה. זה לא מתאים. זה לא מתאים. אתם מבינים? זה נקרא, חד ושלום עלול להגיע לחילול השם. זה היה שווה 700 שקל. למה? כולם פה יבזו את התורה בגללך. אתה בסוף תשלם גם עליהם. אבל אני לא עשיתי כלום.
אבל אני לא אשם. אבל אם הוויכוח הזה שווה לך 700 שקל, אז תשלם גם על זה. אם אתה מחפש את החיסכון ולא את כבוד השם, תשלם. זכר נותן חלקו וחלק חברו בגן עדן. ספרי מתים נפתחים לפני הקדוש ברוך הוא. למה? למה ספרי מתים נפתחים? כי כל שנה הוא השאיר בנים תלמידי חכמים בעולם. והם פתחו ישיבות. יום עליכם. והם פתחו ישיבות. והם המשיכו את התורה. ויש להם תלמידים ותלמידי תלמידים. בזכות מי הם נמצאים? בזכות מי הם לומדים כל אלפי תלמידים האלה? בזכות הבנים שלך, שאתה הבאת אותם לעולם. אז בוא תקבל על זה בראש השנה. בוא נעים אותך. שמואל מקימה אותו, אותו בעלת אוב, אומר דין מה לדינה מתבעינה. אני מפחד, אולי מישהו למד ממני. אולי מישהו למד ממני לראות הלכה בפני רבו, אני מפחד מאוד. בוא מהר נתפוס את משה. משה, אתה חייב לבוא איתי. אני מפחד מאוד. נכון שנגמר לי הדין. אבל מי יודע? מי למד ממני זה? אז יכול להיות שפתאום תובעים ממני את העניין. איזה דברים. איזה נפלא. טוב, הרב הגיע, אבל אני חייב לספר לכם את סיפור אחד, וזה אני מסיים. זה הדובדבן שבקצבת. לפני שנים על גבי שנים, זה צריך להיות משהו כמו 50-60 שנה אני חושב, היה ראש עיר בירושלים, קראו לו מרדכי שלום. ככה אני חושב. אני חושב שככה, נכון? היה כזה דבר? טוב. עכשיו, האדם הזה לא דתי. הוא מחפש, אולי ראש עיר, כן, אני חושב שלא דתי, אבל הוא ראש עיר, כמו כל ראש עיר, כן? אז זה לא היה ברוך השם עיר שגדולה לאלוקים, כלומר שיש הרבה דתיים בו, שהיה מעורבת וגם פחות, יותר פחות, כלומר יותר אלה שאינם שומרי תורה ומצוות. טוב, ראש העיר עכשיו, נדמה לי זה היה בקריית יובל, רצה לפתוח, היה שם, לא היה כמו היום הרבה דתיים, הוא בא מחילונים, רוצה לפתוח שם ברכה גדולה. איזה ברכה כמובן? מעורב ירושלמי. כן, לא... אין... ברוך השם הזה, לא התרבתה התורה כמו היום. טוב, הוא מביא את זה לדיון במועצה. מביא את זה לדיון במועצה. מי בעד? מרימים. מי נגד? מרימים. אבל היה אצבע אחת נוספת על הנגד. כי היו גם חברי מועצה דתיים, וגם חרדים. ותוסיף על זה, יש אנשים, יש גם, היה אלה עם זיקה לדת שישפיעו עליהם, לא רוצים. טוב, הרוב לא רוצה. ניסה לעלות את זה כמה פעמים, נופל. מה עושים? יש חוק, שמעתם על זה? אני חושב שמשם הוא נוצר החוק הזה, קלנטריזם. קלנטריזם? מה זה אומר? זה עריקים. היה שם אחד קורא לו קלנטר, היהודי דתי. נדמה לי שהוא היה מהמבדל, דתי לאומי, והוא, ההורים שלו נפטרו. הוא היה יהודי שומר תורה ומצוות, אבל היה לו מגמה להקים בית כנסת על ההורים שלו. חייב להקים. ניסה כמה פעמים ולא הלך לו. מזמן אותו ראש העיר, אומר לו, אתה יכול לבוא ללשכה בשעה זה וזה, אני רוצה לדבר איתך? למה לא? בשמחה רבה. אומר לו ראש העיר, הבנתי שאתה רוצה בית כנסת על שם אבא שלך. אומר לו, כן. אומר לו, באיזה שכונה אתה גר? שכונה הזאת הזאת. אומר לו, קיבלת. בית כנסת, איזה גודל אתה צריך? 100 מטר? למה 100? קח, דונם שמה, תבנה כמה שאתה רוצה. עכשיו, אתה מקבל גם מבנה. אני בונה לך את זה. על תקציב העירייה. לא רק את המבנה, גם את הגימור. אתה מקבל גם, אתה מקבל גם ספרים, אתה מקבל כיסאות, ציוד מלא, מושלם, מפתחות אתה מקבל ביד. או, לא האמנתי שאחד כמוך ייתן לי את זה, תודה רבה. הוא אומר, אבל זה, יש בקשה אחת. הוא אומר, מה אתה צריך? את האצבע שלך. האצבע? מה רע לך באצבע שלי?
אומר לו, צריך להרים את האצבע בשעה הנכונה. אומר לו, מה הכוונה? אומר לו, אני עומד להצביע, להרים את זה להצבעה עוד פעם, להביא את זה לדיון, את הבריכה. אני חייב לעשות את זה לתושבי קריית יובל, אחרת יש לי בעיה שם בבחירות. אתה חייב להביא, אתה מרים איתנו. אומר לו, וזה מה? אומר לו, תחליף, אתה רוצה להיות כסף? טוב, סגור. אומר, אבל בתנאי שאף אחד לא יודע את זה. כי אחרי זה לא יודע מה שיעשו לי. אומר, אין בעיה, אתה סגור. מגיע הדיון. מגיע הדיון. רבותיי, הדתיים נראים שליבים מאוד. אין בעיה, אנחנו נראים, הכל טוב. מי בעד? הלו, מה קורה? מה אתה עושה? אומר, לא. קיצור, והבריכה יצאה לדרך. והבית כנסת יצאה לדרך. במקביל, גם גן עדן וגם גיהינום נבנים ביחד. בונים את הבית כנסת ובונים את הבריכה. והגיע היום של חנוכת בית כנסת. תשמעו טוב טוב. ולחנוכת בית כנסת כמובן הוא מזמין את כל הרבני ירושלים. כל הרבנים מגיעים. טוב. שמחה וששון, הכנסה ספר תורה, ראש העיר מגיע, הרבנים מגיעים, כל אחד עולה לדרוש, אשריך! אשריך שיש לך בית כנסת! אשריך עליך! טוב מאוד! זכותך תגן עליך! יופי! ממש! שמחה וששון, מה לעשות? אתם יודעים על מה נחרב בית המקדש. הקמצא ובר קמצא חרבו בירושלים, ומה גמרא שם מספרת שהבנים שהיו שם, מה? שתקו, הכל בסדר, זה בסדר, אנחנו מקבלים תקציב מהעשיר הזה לישיבה, אם נקום, מחר התקציב לא יעבור, אז עוד, זה בסדר, זה בסדר, אתה 100%. אבל יש שם אחד שלא נושא פנים לאף אחד, קראו לו חכם יהודה צדקה, זכר צדיק קדוש לברכה, או איש ישיבת פרת יוסף, הוא היה חבר מאוד טוב של הקלנטר, אבל כבוד מרן ראש הישיבה להגיד דברי תורה, עולה. רבותיי, אשריך גם הוא, אשריך, תדע לך. כל התפילות שהתפעלו פה אנשים, בתפילה הבאה, בית כנסת הזה. כל ההתעוררות שתהיה פה, כל הזה לזכותך, לזכותך, לזכותך. ופתאום עצר ואמר, אבל דע לך! שכל העבירות שיעשו בבריכה זה לחובתך! לא עושה חשבון אף אחד, ליד כל האנשים. כל מי חופשי יצא מהבריכה הזאת, אתה תשלם על זה ביוקר. מצווה אינה מכבה את העבירה שאתה עושה היום. את כל הניאוף ואת כל הטינופת שעשית, אתה תשלם על זה ביוקר. מה אתה חושב? אם בנית בית כנסת זה יכפר לך על העבירה שעשית? בשום פנים ואופן לא! אתה חישבת הפסד מצווה כנגד העבירה? איך עשית את זה? אתה לא מתבייש? מה תגיד לאבא שבשמיים שתגיע אחרי 120 עם כל התינופות שיצאו מהבריכה הזאת שהיד שלך עשתה את זה? אתה לא מתבייש? אתה תשלם את זה ביוקר. וירד מהבמה. תקבל שכר מצד אחד, אבל מה שאתה צריך לשלם, תשלם ביוקר. הקדוש ברוך הוא שונא את עמלק. הקדוש ברוך הוא לא יכול לשמוע את עמלק, את השם שלו בכלל. מחור תמחה, למה? אשר קרחה בדרך. אומר רש"י, משל לאמבטי אותחת. שאף אחד לא קופץ לתוכה, כולם מפחדים. ובא איזה אחד, אמר, אני נכנס. הוא נכווה, הוא מלא קביעות, שכב בטיבון עם רץ כמה חודשים. אבל מה? הוא קירר אותה כבר. אין אפשר לצאת חי מהאמבטיה הזאת? קיררך, ציננך, הפשירך, עם ישראל שמעו עמי מרגזון. טיפול עליהם אם אתה מפחד. אף אחד לא מתעסק עם עם ישראל. בא המלך וצינן, אתה תשלם על הכל, כל המלחמות שיהיו לעם ישראל, כל מה שעם ישראל יסבול אלפי שנים
מי ישלם על זה אותו עמלק? למה? רק בגללך. אם לא היית מתחיל אז, אף אחד לא היית מתחיל עם ישראל. היינו יכולים כבר להיכנס לארץ ישראל ונגמר הסיפור. זה השנאה של הקדוש ברוך הוא לעמלק. מה עוד עמך? הכיסא לא ישלם. והשם לא ישלם. עד שימחה זה הראש של עמלק. לכן הכיסא, האות א' חסר שמה, ובשמו של הקדוש ברוך הוא חסר אות ה' ו' ו' ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. איזה יום? ההוא. כשההוא יתמלא, המילה ה' ו' א', אז יהיה השם אחד ושמו אחד. במהרה בימינו אמן. אמן.